יובי, אח שלי, אמרו לי להגיד לך כמה מילות פרידה. אני אוהב אותך, שתצליח בכל מה שתעשה, בדרך חדשה, לא חדשה, ישנה. אתה תמיד תהיה אח שלי, יד ימיני כל החיים, ב10 שנים, עשור, אוהב אותך, תמיד נהיה חברים, מה שאתה רוצה, תמיד, אוהב אותך. יאללה, ביי. תודה שבאתם למסיבת ההפתעה שלי. אבל כמו בסרטי המתיחות של יהודה ברקן, מה שיוני שלנו לא יודע, שהמסיבה הזאת היא בכלל לכבודי, אלא היא לכבודך. אם תסתכל על דפנה, תראה שהיא מצלמת אותך ולא מצלמת אותי. אבל ברמה האישית, אחרי 3,000 ומשהו ימים שאתה ואני מכירים, אני לא יכול לסכם במשפט את כל התקופה הזאת. מה שאני כן יכול לקוות, זה שאנחנו עשינו לך מזכרת מספיק טובה שתלך איתך להרבה שנים קדימה, ושתרגיש כמה שאנחנו אוהבים אותך, וכמה כל הדברים שעשית עבורנו הם לא מובנים מאליהם. אז אנחנו עכשיו יכולים להתחיל, בוא תשמע מה אנשים רוצים להגיד לך ומה הם חושבים עליך. רצינו להגיד תודה רבה על התקופה שהיית המנהל שלנו. תמיד היית כזה שקט ונעים, לא תמיד הרגישו שאתה נמצא בכלל. תמיד צעקות זה היה המוצא האחרון, הכל היה ברוגע ובשלווה. שני, זה יוני, כן? יוני. אז בהצלחה, אוהבות אותך, ותודה על הכל. ג'ונזי, המון תודה על כל השנים הכיפיות שעבדנו ביחד. אל תשתנה, תישאר בדיוק כמו שאתה ותצליח. אוהבים אותך, אפילו שאתה הפועליסט. לחיים. תכלס, שאני מסתכל אחורה, אין לי מושג איך הסתדרתי איתך בערך איזה 3 שנים, אבל צריך לדעת איך להוציא ממך את המיץ או את הכסף. סתם, משבוע הבא אני אתחיל לעשות אקסטרות בזיכרון, סתם בחיים לא. יקור ומטה, סטריקי טימטה, דוטין פיס דמטה. בהצלחה צ'וצ'ה. שמעתי שאתה עוזב, וואלה, עצוב לי. בגלל כל העצב הזה החלטתי לא להגיע לאירוע, אבל מאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך, מה שתחליט לעשות, וזהו אחי, אוהב אותך. יוסי סלע, איך אתה מסכם את התקופה שלך עם יוני? אני לא אסתכם את התקופה שלי עם יוני. אני רק יכול להגיד שהיה לי כיף, ויישאר לי כיף. אני לא נפרד ממנו, כי יוני תמיד יישאר יוני, ותמיד נהיה איתו בקשר. ובקטנה, דברים מצחיקים, דברים מעצבנים, אבל סך הכל עבר סבבה. יש דברים שאני לא אשכח, את הסיפורים שלו, ולהרים טלפון ליוני, להגיד לו, תשמע, זה חסר. הזמנתי, הזמנת איזה נעליים, שכחת להזמין. עוד משהו, אני מרים טלפון ליוני, יוסה, מה אתה רוצה? זה התשובות של יוני. והדברים שכן נשארו לי מיוני, הקטע של ההזמנות. אני יורד למחסן, שזה אני מצטלם במחסן, סופר, אומר, יוני, יש לי 3, לא צריך. סופר עוד מוצר אחר, יוני, יש לי רק 2, אני מזמין 4, לא צריך, אני אביא לך. זה הקטעים שלפעמים הביאו את הסעיף, בסוף צחקנו, אבל בסוף הזמנתי מה שרציתי, לא הייתה לו ברירה. הוא היה מביא בסוף? לפעמים. עד עכשיו אתה מחכה. אני מחכה. אבל הכל טוב, שיהיה לך בהצלחה, נשאר בקשר, ואני לא מרגיש שנפרדים. ביי. יוני, אהלן. אני עובד תחתיך כבר תקופה ארוכה. אתה באת, רוב הזמן לא התייחסת. רוב הזמן אתה יושב, אומר איזה כמה דברים לא בסדר, ממלמל משהו ונעלם. אבל כשיוצא לדבר איתך באמת, אתה בן אדם על הכיפק, ואתה עשית עבודה טובה סך הכל. אני מאחל לך הרבה בהצלחה בכל מה שתעשה, יש לך סך הכל דברים נהדרים. מה אני אספר לך עוד על עצמך? היה כיף, היה תקופה טובה, היה תקופה מאוד סבבה.
וזהו, קשה להתעלות על סרטונים כמו של בר או של שניץ או כל מיני אנשים אחרים. אבל להשתדל, נגיד לך ככה, וללכת. יוני. היי. באתי לתמוך בנפשית. כן. רציתי לאחל לך בהצלחה, ולהתחיל בעצם בסיפור שמאוד התרגשתי מהמשמרת השנייה שלי פה, וכמעט שלחת אותי הביתה. מרגש. פלגמט, אני חושב פלגמט, זו הייתה המילה. אבל שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך הדרך. אנחנו אוהבים אותך, נתגעגע ואנחנו... אוהבים אותך. כן, פשוט אוהבים אותך. פשוט, אין מילה אחרת. לא מאמין שאתה עוזב את הפרנג'ליקו. לחשוב על הפרנג'ליקו בלי יוני זה הזיה לחלוטין. אני עבדתי רק שנה והייתה שנה מדהימה עם המון חוויות. הרבה כיף, הרבה בזכותך. אז קודם כל תודה ושיהיה המון בהצלחה. מה שלא תעשה בהמשך. וניפגש על הבא. נפרד מיוני. אבל תסתכל למצלמה. בהפתעה. מה אתה חושב עליו? שאני אוהב אותו. כמה אתה אוהב אותו? מ-1 עד 10? מ-1 עד 20. מ-1 עד 20, 18 וחצי. ומה אתה מאחל לו? בהצלחה. מי יותר טוב בהזמנות, יוני או יוסי? ליוני המקסים. אני אתוודה שכשרק הגעתי לפרנג'ליקו, אתה ויובל בערך הייתם שני האנשים שהכי פחדתי מהם, ברמה של לפנות אליכם. ולאט לאט נוכחתי לדעת שיש פה בן אדם שהוא מעבר לבוס, ושהוא מקסים, ויש עם מי לדבר, ושיש לו את השיגעונות שלו, אבל הוא נשמה טובה וטהורה, ואין עליך באמת. אז שיהיה לך המון המון בהצלחה בדרך החדשה, והפרנג'ליקו לא יהיה אותו דבר בלעדיך. איך את נפרדת מיוני? שיהיה לך המון המון בהצלחה. תודה רבה על תקופה מדהימה. למרות שאתה קצת משוגע לפעמים, אבל זהו. יוני פעם צעק עלייך? פעם? מה זה ארוחות בוקר האלה? יוני, להמון בהצלחה במה שתעשה, במה שאתה הולך לעשות. חולה עליך. יוני, התפקיד שלי הוא לרגש, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להגיד לך תודה על זה שנתת לנו את הבית החם כדי להקים את משפחת הפרנג'ליקו, משפחה שלא תיפרד לעולם ותלך ביחד עד המוות, בעזרת השם. וחוץ מזה, אני רוצה להודות לך על כל מה שלימדת אותי אישית, כמנהלת, כמלצרית, כבן אדם. לקחתי ממך הרבה, ואני עוד אקח ממך הרבה. הקשר הזה לא ייגמר, כמו שאמרתי, אנחנו משפחה. ואני אוהבת אותך, תודה על הכל, שיהיה לך בהצלחה, ושיהיה לך טוב עם הילדות הקטנות והמתוקות שלך, ועם רוני, ורק שלום, לדבר איתך אוליך. אנחנו אוהבים אותך, עבדנו ביחד 4 שנים. תודה רבה לך על הכל, על ניסיון, על עבודה ביחד משותפת. אני חושב שאנחנו עבדנו טוב. זהו, תרגיש טוב, בהצלחה. משפחה שלך וילדים שיהיו בריאים, ואתה כל טוב. יוני אהובי, אני מאחל לך את ברכת הדרך, דרך צלחה בדרכך החדשה. אין לך מושג כמה נהניתי לחוות אותך, להיות איתך, לעבוד איתך, והכי הכי הכי מהכל, נהניתי שהכרת לי את יובל, חברי הטוב והאהוב. אוהב אותך יוני, סע לדרך חדשה ותצליח, אני בטוח שתצליח. יוני לא מתאים לי שהכל נגמר מאז שהלכת הלב שלי נשבר הבטחת לי עוד כסף וכבר העשירים מה עם כל הסינים שאמרת שתביא יוני מה איתי הפרנג'ליקו בלעדיך כבר לא בשבילי יוני אני לא שומעת אל תלך
ככה המצב שלי, יוני בלעדיך, שקט בפאב כל כך, בוא תגביר את הווליום, או תפטר את הבח. יוני שוב הבריז לי, השוטף כלים, יש הפסקת חשמל, ואין פה אחראי. יוני, עזבת אותי, חשבתי שאנחנו כבר בקשר רציני. יוני, למה אני? אולי תחזור ותפטר אותי. רצינו להגיד לך המון תודה, בעיקר אני, כי אני עבדתי איתך יותר זמן, על כמעט 7 שנים של סבלנות, של נחת רוח, שתמיד ידעת להגיב לטעויות שלי בכזה רוגע, להנחות אותי, אף פעם לא צעקת עליי ולא כעסת לשווא. בכלל, זה שתמיד היית נכנס למקום והייתה פשוט תחושה של שלווה. רוגע, משרה רוגע על האנשים. אבל ברצינות, יוני, רציתי להגיד לך שרק חישלת אותי, ואני באמת, תפסיק להפריע, ואני באמת מודה לך על הכל, ואני מאחלת לך המון המון בהצלחה בהמשך, ואני אוהבת אותך. מאמי. כל הכבוד. אז כן, יוני, קודם כל, אני כבר לא עובד בפאב 2 בערך, אבל עבדנו ביחד 5 שנים, ועברנו לא מעט. רציתי להגיד לך הרבה בהצלחה, והיה לי כיף לעבוד איתך עם כל העצבים והצעקות והכללות. אני מת עליך ואתה יודע את זה. אז הכנתי פה גם כמה מהגיגיך שחזרו יום יום. אז המשפט הקבוע של פוטוס פיסטרי קיטמטה ועוד המשך. פיסדץ, יפלגמט, כושי לי רבק, מי ישלם על המנה? בנון, יש אירוע עוד 2 צריך 6 מגשי מסיבה, 200 מוקפצים. מה? בטח שאמרתי לכם. יא בן של זונה. סליחה, אני אוהב אותך. אני עובד עם מטומטמים, יש לי חרא של מלצריות, אל תביאו טיפים היום. זה לכן. זה אני הייתי אמורה להגיד. זה ירד לך מהמשכורת. למה לא המחתם את האורות? מה זה המוזיקה הזאת? לא יודע למה אני משלם לכם. יוני, הבראון, מיידלרס, אחד מהם ביקשו משהו, שהזדיינו, ועוד ועוד ועוד. בקיצור, יוני, אוהבים אותך, שיהיה לך המון בהצלחה. נשיקות. שלום אדוני, תרצה להזמין? כן, מה יש לכם בחבית? קלסברג, טולבורג, ויינשטפן, לבלון, לבראון, גינס או גרדן. תביא לי חצי גינס ונקניקיה וצ'יפס. בסדר, תרצה צ'ייסר ב10 שקלים? כן, תביא לי צ'ייסר ערק. יש ערק? יש ערק, אני אביא לך. וואו, איזה שירות. כולם ממש אדיבים. בבקשה אדוני, הנה צ'יפס ונקניקיה. מה זה? מטומטמות כולם! קודם מוציאים את השתייה, קדימה, לכי לפס! הקצב שם יורד, קדימה, לפס! מה זה? מטומטמים כולם, ויש לנו צ'יפס, אין לנו צ'יפס בכלל, אדוני. אין צ'יפס ונקניקיה, אתה חייב להזמין לפחות המבורגר. מה זה מטומטמות כולם? אני אעבוד פה לבד, קדימה, לכי, לא צריך פה אף אחד! אל תשאירו להם טיפים! אל תשאירו להם טיפים! כעבור 5 דקות. אדוני, תרצה עוד כוס גינס? כן, בבקשה. אין, אבל בצריות שלי, הן הכי טובות, הן מהירות, שירות אדיב, אין עליהם, תשאירו להם הרבה טיפ, כמו שצריך. יוני היקר, אחרי ההצגה המושלמת הזאת שעשיתי, סתם, ביקשו ממני להגיד את הזיכרון שהכי יש לי ממך, אז זה היה תמיד זה, כמו שהיית משתגע, ככה היית נרגע, ויש לך לב זהב, וגם רז מוסרת. שיהיה לך המון הצלחה בדרך החדשה, אני אזכור אותך תמיד, וכמובן שרק לטובה, היה לי כיף והעונג לעבוד איתך ותחתיך, שיהיה הצלחה בהמשך. ורק אגלות לך סוד קטן, תמיד שהיית צועק לא להשאיר לנו טיפ, היו מרחמים עלינו, אז זה היה מגדיל לנו את הטיפ. אוהבים אותך, מלא מלא. יוני, אוהבים אותך, מצטערים שאתה הולך, תתחיל לענות לטלפונים. יוני, המון בהצלחה בדרך החדשה שלך, והיה כיף. אני מקווה שהפקת את המרב
לקחתי מזה הרבה דברים לדרך החדשה. וזהו, תתאמל בכיף. בואי בהצלחה, עבודה טובה, מזל טוב. טוב, אז קודם כל, שיהיה לך מלא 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 בהצלחה בכל אשר תפנה, ואני בטוחה שתצליח ותהיה גדול. אתה בן אדם מקסים וטוב לב ומצחיק וחכם, ולא משנה כמה כאילו אתה בקריזה, אין עליך. יש דבר אחד קטן שאני לא מצליחה להוציא מהראש שלי מהזמן שעבדתי בפרנג'ליקו, וזה הצורה שאתה היית נכנס. אם היית מגיע ממקומות מבחוץ, מה שזה היה קורה, היית בא בריצה, נעמד מתחת למסגן, כאילו אתה מתפלל לאלוהים ועושה ככה עם החולצה, איזה שעה, וזו תמונה שאני לא יכולה להציע מהראש, כי היא קורעת מצחוק, ואסור היה כמובן להתקרב אליך בהתאחדות הזאת עם המסגן. קיצור, יוני, אוהבת אותך, בהצלחה. היי יוני, אתה עוזב את הפרנג'ליקו, וזה בהחלט אירוע היסטורי, אז אפילו אני נקראתי לצו 8, וזהו, רציתי לאחל לך המון בהצלחה בדרך החדשה שאתה יוצא אליה, וחשוב שלא תשכח מי גידל אותך כשהגעת לנהל את החומוסייה, כן? ביי! יוני, יוני, מדוע צעקת עליי בטלפון וקיללת גם המון? מדוע צעק? בסך הכל באתי פה לעבוד בתוך תא שירותים, גם איבדתי את הכבוד. ביי ביי יוני, ביי סניף מוריה, תסגור אחריך את האור. מי יצעק לי, מי יקלל אותי, אותך תמיד אזכור. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos of memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.